חברים, איי איי איי, תודה רבה לכם וברוכים הבאים. איזה עם אנחנו. טוב, זה יפה, כל כך מעט אנשים, אתם מתנהגים כמו 2,000, זה גדול. אנשים משוכנעים שיש פה לדעתי 4,000 איש. האמת היא שלפי, לפני התוכנית התלבטנו קצת, אם בכלל אפשר לעשות מונולוג השבוע, וקיבלנו בסופו של דבר איזושהי החלטת פשרה לעשות מונולוג, אבל שהוא לא יהיה ממש מצחיק. אחר כך חשבנו שזה בעצם לא כל כך מיוחד, שהרי תמיד אנחנו עושים מונולוג, ותמיד הוא לא ממש מצחיק. אבל שבוע הבא נחזור לעצמנו וכבר נדבר. זאת אומרת, נגיע למקומות קווה. אחד מחברי המערכת שלנו היה ביום שישי בחגיגת בר מצווה, ואני מתאר לעצמי שבעלי השמחה התלבטו הרבה אם לבטל את החגיגה או לא. מצד אחד הלב רוצה לבטל, מצד שני הילד בכל זאת צריך לגדול. אז בכניסה לבית הם תלו שלט בכתב יד שאמר לא נשכח, לא נסלח, ועכשיו נשמח. אז זהו, יכול להיות שגם אנחנו צריכים לשים איזה שלט פה העונה בכניסה לאולפן שלנו, מין הוראת קבע כזאת. האולפן שלנו, אגב, השתנה קצת השנה, והלהקה עברה לפינה שלי. שלום, חברים. שלום, אתם יכולים להגיד שלום, לא שומעים אתכם, אין לכם מיקרופונים, אז זה לא יעזור, אתם יכולים לצעוק, שלום, אין, לא שומעים כלום. זה המקום, אגב, שביום שני דני סנדרסון עושה את זה. אתה יושב על דני עכשיו. דני? מפה, מהאולפן הזה, מקום חדש ללהקה, נראה איך נסתדר, איך ניפגש פה. יש לנו כאן במה חדישה להופעות חיות, ועליה התארח הערב יהודה פוליקר. אני רואה ממרחקים כאלה. הדפים שם ואני פה, ליבי נקרע בין מזרח למערב. בכל אופן, יש לנו כאן גם, אם אתם שמים לב, מין עמודי ברזל, זה רלסים ענקיים שעשויים מדיקט. אין פה חתיכת מתכת אחת בכל הדבר הזה. שימו לב איך אני מזיז את זה באצבע אחת. אתם רואים? זה כלום, זה סתם. אבל זה עושה רושם כאילו היינו תחנת הרכבת הישנה. נכון? זוהי תחנת הרכבת הישנה, לא בארץ כמובן. יש את המשרד שלי שעבר לצד הזה, אין הרבה שינויים. בעיקרון, המעצב שלנו החליט ללכת השנה, יואל, על אביזרי מכוניות. אולי חושב שזה ייתן לי איזשהו דימוי גברי או משהו כזה, או שהוא פירק אוטו, ובאמת אני... יש הרבה טלפונים בזמן האחרון מבעלי מכוניות שמחפשים אותו. בכל אופן, יש פה בוכנות, וזה גם מעין מיצג קינטי כזה או אחר. כן, יפה, אתם רואים? וזו המרשימה מכולם. הופה! זה הכל מין, יוצא רושם שאני מכונאי רכב, בקיצור, איכשהו מגיש תוכנית. זה משהו גברי מאוד. שוב, ג'ק, אני לא יודע בעצם מה הוא מתכוון, רק עכשיו אני מפענח את זה. קרבורטורים, כאלה שמחזיקים, זה לא... יש לי פה פירות וירקות אמיתיים, אגב. אם מישהו רעב, עגבניות, דברים כאלה, חצילים. הייתי נותן באיזה ביס, אמרו לי, אבל אני לא מסוגל לעשות דבר כזה. אוקיי, אני כבר צריך לסיים. טלוויזיות קטנות, בולינג, עוד בולינגים. מה זה החלק הזה? תהרגו אותי. מה זה? למה זה שייך בדיוק? מכונת תפירה. יפה. והייתה לי פה דלת, כמו שאתם זוכרים, ואין. אין לי דלת. מקום זה נכנסים, מה עוד חסר לי? את המדרגה! שכחתי, אני ארד ממנה עכשיו, אני אחזור למקומי. מה עכשיו? חזרנו מחופשה. האמת, לא הייתה לי חופשה בכלל, לא יודע אם שמתם לב, אני הייתי עסוק כל הזמן, גייסו אותי. איך שהתחיל החופש, גייסו אותי ללהקה צבאית. אני הייתי בלהקה צבאית עם ססי קשת ודובה לגליקמן. שוב שירים, שוב העמדות. השתחררתי, שכרתי לי דירה בדיזיגוף 99, שוב שירים, שוב העמדות, שוב שירים, שוב העמדות, בוא נראה מה היה, שוב שירים, שוב העמדות, כל חבר'ה, זה לא... אני חושב שהתעשקנו, נכון? זה לא היה נשיקות, זה היה קורס החייאה, רבותיי.